אוקיי, אז אחרי שעברנו בסרטון הקודם על מובי קליפ ועשינו קצת חזרה ואישרנו, אני מקווה, אישרנו איזשהו קו, אז עכשיו אני אראה לכם הצעה לגבי איך אפשר לעשות את שיעורי הבית. מה שאני כן אבקש מכם זה מי שכן עושה, אז תביאו את הקובץ איתכם לכיתה, כי כמו שאמרתי, בגלל שאני נאלץ לעבוד בבית על CS5, כי ה-CS3 לא זורם פה, אז יש דברים מסוימים שאני לא אעשה פה בצורה כל כך אידיאלית. גם בסרטון הקודם ההנפשה שם לא הייתה אידיאלית. אני בשיעור יתעכב כמה דקות ויראה לכם איך לעשות בעיקר את הסיבוב של הגלגל, איך לעשות אותו טוב. אז אני רק בסרטון הזה אני רק אראה לכם איך לייבד תמונה, איך בעצם קצת לעבוד עם שכבות, לצייר קצת, ומי שירצה יכול כבר לנסות לעשות את זה באנימציה. ובשיעור הבא אנחנו כבר נעשה את זה בצורה יותר מסודרת, כדי שנוכל להמשיך הלאה בצורה מסודרת. אז הדבר אחד לפני, משהו אחר שלא עברתי עליו בסרטון הקודם, כי לא הספקתי, היה עניין הכפתורים, ואני אעשה עליו איזושהי חזרה מהירה. אז אם אני רוצה לייצר כפתור, פלאש מאפשר לי, יש בתוך פלאש כבר איזשהו אלמנט built in פנימי שמאפשר לייצר כפתור. אם אני אצייר ריבוע על המסך, אגב, אתה עוד ציירתי ריבוע לבן, בואו נצייר ריבוע אפור. שנייה רגע. ואם אתם זוכרים, אפשר לתת לו גם קצת הגלוליות. אז אני עושה את זה פה. שוב, הממשק קצת נראה שונה כי אצלי זה CS5, אבל העיקרון אותו עיקרון. עשיתי איזשהו פרימיטיב, ריבוע פרימיטיב, נתתי לו קצת הגלוליות. זה אני אעלים לרגע. ואני רוצה להפוך את הסיפור הזה לכפתור. שבעצם כל הקטע של כפתור זה שיש לו 4 מצבים, שמייצג מצב שהוא סטטי, שהוא מצב נייח, מצב שיחבר עליו, מצב לחיצה ומצב פעיל. איך עושים את זה? עושים אלמנט, זה יכול להיות כל אלמנט, אני במקרה עשיתי עכשיו ריבוע עם קצוות מוגלים, זה יכול להיות כל אלמנט, עושים איזשהו אלמנט, F8, ופה רושמים בטן. בדרך כלל הקונבנציה בעולם הפלאש היא לתת שם שמסתיים ב-BTN, כלומר sum underscore BTN. זה קונבנציה, אתם לא חייבים, אתם יכולים לתת לזה איזה שם שאתם רוצים, סתם בטן, או אם בא לכם כפתור, זה לא משנה. שוב, זה עניין של קונבנציה, רק לדאוג שהסוג הוא יהיה בטן. ואז פה בחלון הלייברי נוסף לי סימבול שנקרא כפתור, שהאייקון שלו הוא יד לוחצת על משהו, ואם אני אעשה דאבל קליק אני אכנס לטיימליין. עכשיו, בטיימליין של הכפתור, אתם יכולים לראות פה, אני נמצא בתוך כפתור, בטיימליין יש לי 4 מצבים. יש לי up, over, down ו-hit, פה, למעלה. כאשר אני עומד על כל אחד מהם, ובאמצעות F6, שם keyframe, מי שלא רוצה לעשות את זה עם F6, יכול פשוט לעמוד על הכיפריים לעמוד על הפריים ולעשות כפתור ימני insert keyframe, ובכל keyframe כזה אני אתן איזשהו תכונה אחרת. למשל בהיט אני אעשה שהוא יהיה כחול, בדאון אני אעשה שהוא יהיה, שימו לב שאני עומד על הפריים, אני צריך לעמוד פיזית על הפריים. פה אני גם בטוח שהרבה יתקשו בזה בבית, לעמוד פיזית על הפריים כדי לסמן אותו. ייתן לו איזשהו מצב ירוק, יעמוד פה, ייתן לו איזשהו מצב אדום, או whatever, סתם אדום, ופה יהיה אפור. ואני רואה שיש לי 4 מצבים, up, over, down ו-hit, פה למעלה, אוקיי, פה למעלה, שקלו לזה, up, over, down ו-hit. ואם אני אחזור רגע לסין 1 ואני אעשה window test movie, control test movie, אז אני אוכל לראות שהכפתור הזה בעצם הוא אינטראקטיבי. זאת אומרת, ברגע שאני עובר עליו הוא אדום, לחצתי הוא כחול. היט אנחנו לא נקבל, או נקבל ממש לשנייה, כי בעצם הוא לא עושה כלום. היט, הפריים האחרון הזה זה בעצם שמשהו קורה, שהכפתור ביצע את הפעולה שלו, וכרגע אין לו שום פעולה, אז אנחנו לא נקבל.
אז זה היה חזרה לגבי כפתור. כפתור זה פשוט סוג של סימבול שיש לו 4 קי פריימים שמייצגים מצבים שונים, ואני יכול בעצם גם לצאת אנימציה לא רק של צבע, אלא גם אנימציה של גודל. באובר אני רוצה שהוא טיפה יגדל, אז אני אגדיל אותו, ואז אם אני אחזור לקונטרול טסט מובי, אז אני רואה שאני באובר, הכפתור טיפה גודל. זה גם עניין של מה שנקרא של usability, של שימושיות, זאת אומרת, הוא מסמן לי שהוא אינטראקטיבי. אוקיי, אז זה לגבי כפתורים, ואני אמחוק אותו. עכשיו, מי שרוצה, כמו שאמרתי בהתחלה, אני אראה לכם כרגע את העניין בצורה יחסית מוגבלת. אנחנו בשיעור נעשה אותו בצורה יותר מעמיקה, כי לצערי יש הבדל לגרסאות. אז נתחיל עכשיו, תעברו מה שאתם יכולים, ובשיעור אנחנו נשלים. מה שעשיתי זה הלכתי לאינטרנט וחיפשתי את המילה car. הנה אני יכול לראות לכם פה את גוגל, אני מקווה שאתם רואים. יש כמה אתרים וכמה תמונות שאני אשלח לכם, פשוט לרשום car או car side או כל דבר אחר. הנה רשמתי פשוט car side וחיפשתי, ואז קיבלתי את תמונות של כל מיני מכוניות מהצד. בחרתי את התמונה הזאת, תכף אתם תראו אותה. הנה התמונה הזאת, כי יש לה מבט צדדי מאוד נחמד. ופתחתי את הפלאש. וזה אותו דבר בכל הגרסאות, פייל, import ו-import to library. וברגע שעשיתי import to library, הוא שואל אותי מה אתה רוצה לעשות לו import. אני אומר לו, אני כרגע עובד עם Windows 7, אבל מי שעובד עם Windows XP, באותו דבר, בוחר איזה קובץ הוא רוצה. הפלאש יכול לקבל GIF, JPEG, PNG, MP3, וידאוים למיניהם. לענייננו כרגע זה חשוב עניין הפורמט של תמונה. אבל בגדול הפלאש יכול לקבל כל מיני פורמטים. בחרתי את התמונה שהורדתי מהאינטרנט קודם לכן, אני אשלח לכם אותה. היא בפורמט GIF. והבאתי אותה, וברגע שעשיתי import to library, ולא לעשות import to stage, כי זה קצת מסתבך עניינים לפעמים, עדיף לעשות import to library. אז כמו שהפקודה אומרת, עשיתי import to library, ויש לי פה בלייברי את התמונה של המכונית. אני יכול לקחת את התמונה של המכונית הזאת ולגרור אותה פנימה, ואתם רואים שגם, זה איזושהי הקדמה לשיעור הבא, גם תמונות אפשר להפוך לסימבולים ולעשות איתם כל מיני דברים. אני יכול להפוך את התמונה הזאת לסימבול ולעשות לה הנפשות ולעשות לה כל מיני דברים מעניינים. אז לקחתי את התמונה, הבאתי אותה ללייברי, עכשיו גררתי אותה לבמה, והיא נמצאת לי פה על שכבה אחת, על Layer 1. השכבה הזאת, כמו בפלאש, אני נלחץ דאבל קליק על השכבה, או שאפשר גם כפתור ימני, לא, צריך לעשות דאבל קליק על השכבה בשביל לשנות את השם. אני אקרא לה BG ל-Background. ברגע שקראתי לה BG ל-Background, נעלתי אותה פה באמצעות המנעול. יש לי פה עיגול קטן שנמצא מתחת למנעול, ואם אני נלחץ עליו, אני קיבלתי מנעול, וזה אומר שהשכבה הזאת נעולה ואי אפשר לעשות איתה כלום, בדיוק כמו בפוטושופ. למה זה? כי אני עכשיו הולך לצייר עליה. עכשיו אני אפתח עוד שכבה, ולשכבה הזאת אני אקרא body, אוקיי? ואני יכול לפתוח גם עוד שכבה. לשכבה הזאת אני אקרא wheels, בסדר? ואני יכול לפתוח גם עוד שכבה, וככה לפתוח כמה שכבות, בשביל שכל שכבה תייצג לי אלמנט אחר של המכונית. כדאי לעבוד עם כמה שכבות. אם אני עכשיו מחליט שאני רוצה לעבוד על הגוף, אז אני יכול לעמוד, אני צריך לעמוד על השכבה, שימו לב, אני עומד על השכבה של הבאדי, אני נועל את כל שאר השכבות האחרות, כדי שאני לא בטעות אצייר עליהם, ובאמצעות הפנטול, או באמצעות הכלים האלה, כל הפרימיטיב שלמדנו, במקרה הזה נראה לי הפנטול הוא האופציה הכי טובה, פשוט מתחיל לצייר את המכונית. אני אעשה את זה מאוד זריז, כי אני מתחיל לצייר את הגוף, ובעצם אתם רואים שאני יכול באמצעות העבודה עם שכבות, כמו בפוטושופ, להגיע לדרגת דיוק מאוד מאוד טובה. כי בעצם אני יכול לעשות את השכבה הראשונה, לעשות רק את הגוף ככה בצורה כללית, שאני אעשה את זה בצורה מאוד גסה פה כרגע, רק כדי שתבינו את הפרינציפ. אני יודע שחלקכם לא משתגעים בדיוק על הפנטול, אבל אין מה לעשות, זה הדרך לצייר בפלאש, למי שאין וואקום, לוח גרפי, ובכלל זה כלי שהוא קיים בהרבה תוכנות גרפיקה, גם בתלת ממד משתמשים בו, זאת אומרת, זה כלי שצריך להתרגל אליו, הוא לא כזה נורא ברגע שקולטים אותו. אז ציירתי, כרגע לכל הסיפור הזה יש לי רק סטרוק, אני אלחץ דאבל קליק על כל, לא רואים אותו כי הוא לבן,
בעצם, אתם רואים, יש לי כרגע איזשהו סטרוק, ואני יכול למלות אותו על ידי שימוש ב-Paint Bucket, פשוט למלות אותו בכל מיני צבעים, וככה להתחיל פשוט צעד צעד להוסיף עוד ועוד פרטים למכונית, ככה שבסוף תהיה לי צורה וקטורית שלמה, וככה אני בעצם יכול לצייר. למעשה ככה בכלל בתוכנות וקטוריות, או מי ששמע על אילוסטרייטור וכאלה, זה אחד מהטכניקות המאוד נפוצות, שפשוט לוקחים איזו תמונה מבחוץ, מייבאים אותה, שמים אותה כשכבת BG, כשכבת רקע, נועלים, ועל זה מתחילים לצייר. מי שלא נוח לו עם הפנטול, יכול לעשות אני אפתח פה עוד שכבה חדשה, פותחים על ידי לחיצה על האייקון הזה, New Layer, ואני יכול גם לנסות לעשות כל מיני טריקים, רק לשנה פה את העניין הזה, עם הפרימיטיב. אני סמוך ובטוח שבשלב הזה אתם כבר, יש לכם את הכלים הבסיסיים. אתם אומרים, אני יכול, מי שלא רוצה להתעסק עם הפנטול, יכול לנסות ככה, לעשות את זה עם צורה פרימיטיבית ולהתחיל לערוך אותה. ונסתם, אתם רואים שזה לא הדבר הכי נוח בעולם, אבל זה בהחלט אפשרי. זוכרים, למדנו על ההבדל גם בין החץ הלבן לחץ השחור, אז הנה אחד מהדוגמאות שאני יכול עם החץ הלבן לעשות כל מיני דברים כאלה. צחקו עם זה, מי שרוצה בבית קצת לשבור את הראש ולשחק, בהחלט מומלץ. מי שלא יכול לעשות את זה בפוטושופ, תכף נראה. עכשיו, אחרי שציירתי את המכונית ואת הגלגלים, אז מה שאני אעשה זה אני אתן את האנימציה כמו שעשינו בסרטון הקודם. זאת אומרת, אני פשוט יהפוך את זה לאיזשהו מובי קליפ אחד ואעשה לזה אנימציה. שוב, אל תנסו, אתם יכולים לנסות, אתם תראו שיצא לכם אנימציות מאוד בעייתיות. יש אופציה ב-CS3 לעשות את זה בצורה יחסית קלה, אבל שוב, אין לי כרגע את ה-CS3, אז אנחנו פשוט נעלת לעשות את זה בשיעור. אז מי שרוצה לבוא מוכן לשיעור הבא ורוצה להתנסות קצת עם הציור ועם האנימציות, אז מוזמן לנסות לשחק עם זה. מוזמן, מה שתעשו זה תציירו את המכונית, ובסופו של דבר תעשו שיהיה לכם סימבול אחד שהוא מובי קליפ, שבתוכו יש את כל האלמנטים של המכונית, שזה הגלגלים, שזה הגוף, שזה כל שאר הדברים, אבל מה שחשוב שזה יהיה במובי קליפ אחד, וכמובן מופרד לשכבות שכל אלמנט בשכבה אחרת, במיוחד הגלגלים, כי אותם ננפיש. מי שלא רוצה לצייר, אז מה שהוא יכול לעשות, וזה אתגר, הוא יכול ללכת לפוטושופ, לידידנו הוותיקה פוטושופ, ובפוטושופ בעצם לייצר קובץ, אם אני אעלה רגע את התמונה הזאת, לייצר קובץ, לקחת את המבט הצדדי הזה על המכונית, ולייצר קובץ שבעצם מורכב משכבה אחת של הגוף, ושכבה אחת של הגלגלים. זאת אומרת, מה שהוא צריך לעשות בפוטושופ, זה להפריד את הגלגלים מהשכבה, ואז שיהיה לו שכבה אחת שהיא גלגלים בלבד, שהיא גלגל אחד, ושכבה אחת שהיא גוף. ואז שאנחנו, כמו שאמרתי בתחילת הקורס, בתחילת החלק על פלאש, יש אינטגרציה בין פלאש לפוטושופ, ואני יכול לייבא אלמנטים מפוטושופ לפלאש, ולעשות איזשהו תהליך עבודה מאוד מאוד קל. אז מי שלא רוצה לצייר, יכול לנסות לעשות את זה בפוטושופ. מה שאנחנו נעשה, זה אנחנו פשוט ניקח את השכבות האלה, ואותם נהפוך למובי קליפים. אז יהיה לנו, לסימבולים, ובסופו של דבר למובי קליפ אחד גדול. אז מי שרוצה, זה בהחלט מומלץ. אנחנו נעשה בשיעור גם וגם. זהו, לצערי השיעורי בית לא כל כך מאתגרים, אבל אני לא יכול להראות לכם פה איך אני עושה את האנימציות, כי זה ממש ממש שונה ב-CS5. הממשק הוא מאוד מאוד שונה, הם מוסיפו כל מיני אלמנטים שקצת סיפחו את העניינים, וב-CS3 זה הרבה יותר פשוט והרבה יותר ידידותי. וזהו, אנחנו נתראה יום שלישי. להתראות.